נתן גושן הפך בשנים האחרונות לאחד מהשמות הבולטים במוזיקה הישראלית, ואתמול יצא לחנויות האלבום השני שלו, בין כל הרעשים. כמובן שהיה גם מופע שקה חגיגי עם הרבה חברים ואומנים שבאו לעשות כבוד. כמובן, אסף גולן שלנו ליווה את נתן בערב המרגש שלו, וניסה בין כל הרעשים שמסביב לברר מה הסטטוס הזוגי העדכני שלו. אז ככה, אז קודם כל אני מאוד שמח להיות פה, תודה רבה לכם שבאתם, המקום הלב, אני מבסוט, תודה רבה. נפעת השקה של אלבום שני, זה התרגשות כפולה. זה שאני בכלל באלבום שני מרגש אותי, זה הכל מוצף לי. גם לא ישנתי טוב בלילה וגם לא אכלתי כלום עד הרגע הזה ממש, אני חושב שלא אכלתי כלום מאתמול בעצם. נתן גושן לא היה היחיד שלא אכל וגם לא ישן בלילה שלפני ההופעה. גם המעריצות שלו שספרו את הדקות עד שהוא יעלה שוב על הבמה. בהופעה 60-30. אתם מתרגשות? בוא מתרמס. באלבום החדש בין כל הרעשים, גושן הוסיף לגיטרה האקוסטית ניחוח רוק אנד רול ועיבודים הרבה יותר קיצוני. אני רוצה לשכב מנוח ולהצליח כל הלילה לא לחשוב על שום דבר. בוא נגיד שהעזתי יותר, אתה יודע, אם אני שומע מיליון סגנונות של מוזיקה, ובאלבום הראשון די ישבתי על האקוסטית ועל הבלדות האקוסטיות, אז עכשיו קצת העזתי. יש קצת אלקטרוניקה, קצת נגיעות של סגנונות אחרים, שתפשפנו והתחספסנו וכזה, ודייקנו את עצמנו. לצורך הקלטת האלבום הוא ארז מזוודה ונסע ללונדון לעבוד עם המפיק המוזיקלי יועד נבו, וכמובן שבאותם ימים הצטרפה אליו בת הזוג לירן כהנר. קצת מוזר שהיא הייתה איתך בתהליך והיום שמשיקים היא לא כאן? מוזר, אתה יודע, חיים ככה, ככה חיים עובדים, לא תכננו שום דבר. והיא איתי, היא דיברה איתי, אתה יודע, מדברת איתי, מלווה אותי. זה לא כאילו, אין פה איזה שברון לב מטורף, לא אצלי ולא אצלה. הכל בסדר. יש מצב שאחד השירים בדיסק החדש מדבר עליה או אליה? ללא ספק. מה? איזה? לא תדע לעולם. כל מערכת יחסים חדשה שתהיה לי בחיים אני אשקיע מיליון אחוז. גם אם זה נגמר בסוף. אולי יש איזשהו סיכוי לקאמבק? אנחנו לא מתעסקים בזה. זה קקה כזה, לא מתעסקים בזה. מה אם נתנשק? גושן שמתרגל מחדש לחיי הרווקות, לא צריך להסתכל רחוק כל כך כדי למצוא את הבאה שלו. בקרוב יהיה לו חברה חדשה, בוא נגיד ככה. אני לא מעוניין בקלה עכשיו. טוב. לכל אומן יש את האמונה התפלה שלו לפני שהוא עולה על הבמה. יש כאלה שנכנסים ברגל ימין, כאלה שמתפללים. נתן גושן עדיין לא סיגל לעצמו שום מנהג מיוחד. לא, אין לי. לא? בוא, אתה מנסה להתקיל אותי עם זה, אתה ממש רוצה איזה משהו. עכשיו, אני אמציא לך משהו. כל אומן? אני עושה סיבוב לפני שאני נכנס, כך. ככה? סתם יש שיהיה לך, כך. הנה זה מצולם, זה לא נכון. אבל תערוך את זה, כי זה מצחיק, מה אכפת לך? זה קטע היסטרי, ואז אנשים יבואו ונסה להם של הקטע. כשהוא חוזר פנימה, הוא מתפנה לסוג של פגישת מחזור עם החבר'ה מטדי. זה יום מרגש עבורו. אנחנו שמחים איתו ומתרגשים איתו ואוהבים אותו. ילד מאוד מוכשר. באתי ליהנות מהופעה. זה א', וכן, גם לפרגן לחבר. זה יופי שרואים בית ספר למוזיקה לפני הופעה. זה מה שנקרא, זה מה שנקרא עד הסוף. אתה מבין, יש פה תמיכה מערכתית גדולה. את ההופעה הפיק עברי לידר, וממש לפני סיום הוא גם עולה להופעת אורח. וכמו שאתם רואים, שיעורי בית, הוא לא ממש טרח להכין. אני מואב בו כבר מכיתה זין. לא, זה עברי לידר, אחי. מה אני צריך להוסיף? סתם, לא, האמת שזכיתי, הוא מעבר לזה שהוא יוצר גאון, הוא בן אדם טוב, יש לו, הוא צנוע, באמת. די, די עם זה, חבר'ה, די, בואו נלך, די. וחמוד, ומצחיק. הבית, הוא נתרום. לא נלך. מצאתי משהו משותף ביניכם. כן, יכול להיות. כן, כן.